על זה, אני רק רוצה לשמוע מה אני מוכן. אתה רוצה לשמוע משהו אחר, משהו אחר על הסיפור, תקשיב. כן. בוא נתן לך פרספקטיבה אחרת. אוקיי. שזה דרך אגב היא תהיה די דומה למה שדיברתי איתו. אותו דבר, אוקיי. לא אותו דבר, שונה הפעם. הפעם היא תהיה שונה. תמיד אותו פרינציפ, אבל היא תהיה שונה. עכשיו ריכוז, תסתכל. מה זה תיאוריית האבולוציה? לא, אני רוצה לתת עכשיו תשובה שונה לשאלה על תיאוריית האבולוציה. תסתכל, מה זה תיאוריית האבולוציה? יש לנו מציאות. מציאות, אנחנו מסכימים, בוא נניח שאנחנו מסכימים שיש פה מציאות כרגע. אוקיי. עכשיו, אנחנו מאמינים לחושים שלנו, בסדר? מאמינים לשכל שלנו, כי אם לדוגמה לא נאמין לחושים, אז במילה, כל הסיפור, אבולוציה, יש, אין, חרקים, ג'וקים, זה הכל קשקוש אחד, כי החושים בכלל לא צודקים. אבל אתה מסכים איתי על זה? לא לגמרי. למה לא? אני רק רוצה לדייק. תראה, אני בא ממתודה מדעית. עכשיו, יש הרבה פעמים קונפליקט בין השכל לבין החושים, ואז בדרך כלל אנחנו נוטים... יש קונפליקט בין השכל לחושים? כן, הרבה מתי פעמים. מתי מצאת כזה דבר? אם בן אדם... לא, אתה, בריאה... מתכוון, אתה מתכוון לומר שיש מצבים שהשכל לא מבין את מה שהחושים רואים, נגיד. לא, הוא מבין אותם. החושים מדווחים לך על דבר מסוים, אוקיי? תן לך דוגמה הכי פשוטה. בן אדם הורידו לו יד. יש לו כאבי פנטום ביד. המוח שלו יודע שהורידו לו יד, המוח שלו מרגיש את הכאבים האלה, המוח שלו יודע שזה כאבי פנטום, שאין לו באמת יד והיא לא באמת כואבת. המוח שלו מבין שיש לו עצבים שמשדרים למוח כאבי פנטום, הוא מבין כל זה. חידוד קטן, יש לי את אותה בעיה, כאבים מטורפים פה. אז איפה פה המוח לא מבין? מה? עד כאן אמרת שהמוח מבין את מה שהחושים אומרים. הוא מבין, אבל יש קונפליקט בין החושים, אוקיי? אין קונפליקט בין החושים למוח. המוח מבין את החושים, מה הבעיה? המוח לוקח את האינפוט של החושים, מאבד אותו, ובונה תפיסה של המציאות. נכון. אוקיי? עכשיו, סבבה, בוא נתקדם מהמשפט הזה. אוקיי. אתה מבין למה החידרתי? בסדר, בסדר, בוא נתחיל מההתחלה, בוא נתחיל מההתחלה. אנחנו מסכימים שיש מציאות. האם זה נכון? לא יודע, אבל בוא נגיד שנניח שיש. עכשיו, אתה קם בבוקר, אתה רואה מולך שמיים. נכון. עכשיו, במקרה... כמו שראית את השמיים, גם ראית עוד משהו. מה ראית? שאלה, איך נוצר השמיים? כמו שיש מציאות שמיים, שמש, יש מציאות של שאלה. גם השאלה קיימת, גם המציאות, גם השמש קיימת. כמו שאתה יכול להיכנס לבית ולא לראות השמש, אתה יכול לקרוא ספר, לא לחשוב על השאלה. אבל יש לך, נולדת, אם אני רואה, אני שומע, אני שואל. מציאות. אוקיי, כאילו יש לך שאלה, איך באתי, איך נוצרתי, מי שלח אותי, סיפורים, עכשיו. עכשיו, מתחילים להריץ פה כל מיני השערות ותיאוריות ותפיסות. אתה באת מהקוף, אלוהים ברא אותך, באת מהחיידקים, שלושה יקומים, עשרה יקומים לפני, התרחב, התכווץ, כל מיני סיפורים ועניינים. עכשיו, כל התפיסות האלה, הן לא תפיסות... בוא נגיד ככה, בוא ניתן לך זווית להסתכל על, על העניין הזה, אוקיי? הדברים האלה הם לא דברים שהם מוכחים מצד עצמם. נכון, המדע לא מוכיח שום דבר. לא, אבל לא, אתה לא שם את הלב אמרתי. אמרתי, הם לא דברים מוכחים מצד עצמם. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש דברים שהם לא יכולים לא להיות נכונים. לדוגמה, משפט שאומר, יש פה X, אם הוא נכון... אז לא יכול להיות שגם אין פה X בו זמנית, לדוגמה. כאילו, עצם, כאילו לא יכול להיות שיש ואין בו זמנית. זה משפט שנוכל מצב, מצב לא יקרה. מה זה X ומה זה פה? לא, בסדר, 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 בסדר. בוא נגיד, יש דברים שהשכל לא יכול לתפוס אותם. אוקיי? יש דברים שהשכל לא יכול לתפוס אותם, שלא נכנסים מתחת חוקי הלוגיקה. זאת אומרת, הלוגיקה הסירית לא יכולה לתפוס שיש ואין את הדבר בו זמנית. באופן מוחלט, באופן מוחלט. יש אותו, באופן מוחלט אין אותו. זה לא יכול, לדוגמה. עכשיו, כל שאר הדברים זה כבר תיאוריות לצורך העניין. מה זאת אומרת? עכשיו, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אחר כך, אם תרצה, אני גם אגיד לך גם מה אני חושב על סיפור האבולוציה, ברמה יותר הגיונית. כי אני בהתחלה ניסיתי לראות אם אתה חותר לאיפשהו. כי אמרתי, בוא נסכים על הכל ונראה לאיפה נגיע בסוף. כאילו, בוא נראה מה הפואנטה בסוף. ואז עכשיו אמרתי, בוא ננסה מכיוון אחר. עכשיו תסתכל עכשיו. יש פה כל מיני, נגיד, תיאוריות, נגיד, לדוגמה, לפני כמה זמן, נגיד, היה המפץ הגדול. לא, נגיד, כדור הארץ נברא, נגיד. עכשיו, זה בסך הכל פירוש. זה בסך הכל פירוש.
זאת אומרת... מה הכוונה זה בסך הכל פה? בוא נסביר לך את החסרונות, את החסרונות. אני מנסה להעביר לך מסר שהדברים האלה הם יחסיים ולא מוחלטים, ואתה יכול להגיד לי שזה, שאתה יודע את זה. מאיזה בחינה הם יחסיים ולא מוחלטיים? אני אתן לך דוגמה, נגיד לדוגמה כל נושא של ההוכחות המדעיות, לדוגמה. הוכחה מדעית, על מה מתבססת? על תצפיות, נכון? הוכחה מדעית היא לא הוכחה למעשה. הוכחה מדעית והוכחה במתמטיקה זה שני דברים שונים. זה מה שאתה מתכוון להגיד? לדוגמה. לא, אני אומר כזה דבר, יש דברים שהשכל שלך הוכיח לך שזה נכון. הוכחה במתמטיקה זה סכום זוויות במשולש 180 מעלות, קווים מקבילים לא נפגשים, נגיד בגיאומטריה אוקלידית, בגיאומטריה אוקלידית הכל יצא לך הפוך. תלוי מה האקסיומות שאתה מניח, ברגע שיש לך איקס אקסיומות, אתה יכול עצמכם לעשות תקשים לוגים ולהוכיח הוכחות. הוכחות מדעיות זה היפותזה, אוסף של ניסויים שמפריחים ומוששים אותה, וזה אף פעם לא יגיע לוודאות של 100%. זה מה שהתכוונת לך. אז לצורך העניין, מה זה משנה לך? בזמן משנה לך התיאוריה? מה נתנה לך התיאוריה? אני אסביר לך מה. קודם כל, יש לנו איזשהו מודל מציאות. דרך אגב, אני רוצה לשאול, כשאתה מדבר על אבולוציה, אתה מדבר על אבולוציה וכל הנספחים שלה, של המפה, של גיל היקום, הוא רק אבולוציה כתהליך ספציפי. לא, אני בכלל התחלתי רק מהנקודה של אבולוציה כתהליך ספציפי. מהתא הראשון עד הבן אדם. בכוונה מראש תחמתי את זה. בלי קשר לכל שאר הסיפורים העניינים. המפץ הגדול, אפשר לדבר עליו גם, אבל אנחנו יכולים להתפרס על הרבה נושאים במדע, אבל אני בכוונה צמצמתי כדי להגיע לנקודות של תרמיים. בוא נשאל אותך במקרה, הגענו לאותו שאלה ששאלתי אותו. בוא תסביר לי, מה הסיפור שלך עם אבולוציה? מה זה משנה לך אם לפני הרבה מאוד שנים באת מחיידק או לא? עכשיו, אתה יכול לרוץ לאיפה שהוא סיים את השיחה שלו, להגיד כי אם באתי מחיידק ולחיידק אין תודעה, אז אולי לי אין תודעה, נוגמה. אבל מה משנה לך בעצם איך הגוף שלך נוצר? כאילו, מה זה משנה לך? מה זה משנה לך לפני 100 מיליון, מיליון, מיליון שנים? האם זה חיידק, האם היא... תראה, השאלה, התשובה תהיה דבר והיפוכו. נו. תראה, מבחינת התיאוריה שיש לי היום, התפיסת מציאות שלי, אז התשובה שלי תהיה התשובה שנתתי לך קודם, שאני רובוט שבא ושאלת השאלה כדי... אבל אתה רובוט מספיק חכם להגיד מצד תפיסת המציאות שיש לי כרגע. נכון. יפה. או במילים אחרות, אתה מספיק אמיתי להגיד שאתה לא בטוח שמה שאתה חושב זה נכון. לגמרי לא בטוח. וזה לא אומר שזה לא נכון, וזה לא אומר שזה כן נכון. לגמרי לא בטוח. תראה, יש איקס תיאוריות גם שאני יכול להגיד לך בוודאות שאי אפשר להוכיח או להפריך אותן, ואנחנו לא מתייחסים אליהן כי הן לא מספקות לנו עוד אינפורמציה על המציאות. למשל, התיאוריה של דוקינס שמדברים על תיאוריית אבולוציה, כן מספקת לי עוד אינפורמציה על המציאות? כן, תכף אני אגיע לזה. אבל לפני זה, ניתן לך דוגמה לשתי תיאוריות פשוטות שכולם מכירים, שלא מספקות שום מידע. שכל מי שמכיר, מכיר. שכל מי שמכיר, מכיר. אוקיי. נקבל את התיקון. תיאוריית המטריקס, שאנחנו חיים בתוך איזשהו מטריקס, שכל מה שאנחנו רואים מסביבנו זה פרי דמיון. ויש את התיאוריה, למשל, שאנחנו נבראנו לפני 5 דקות, כולם עם הזיכרונות שיש לנו. יש את התיאוריה לפני 5,000 שנה, יש את התיאוריה לפני שנייה נבראנו, יש הרבה תיאוריות. עכשיו, כל התיאוריות האלה לא מספקות עודף אינפורמציה על המציאות. למה אתה אומר את זה? והתיאוריה שלפני 100 מיליון שנה הייתי חיידק, זה מוסיף משהו? בגלל ש... באינפורמציה שלי? כן, בגלל שיש עניין של... תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה כבן אדם, כרובוט, מתוחכם או לא. איך יכול להיות שאתה לוקח תיאוריה, ואתה אומר, אלה תיאוריות לא מוסיפות לנו אינפורמציה, וזאת התיאוריה כן מוסיפה לאינפורמציה. תגיד, לרובוט מהדגם שלי, אני לא מבין את האינפורמציה שהוא, לי זה לא מוסיף התיאוריה הזאת, ולי כן מוסיף התיאוריה הזאת. כמו שהוא אומר, תראה, אנשים בטוח מתעניינים בדברים סתם, הוכחה יש אנשים שמתעניינים בחיידקים, בחרקים, נכון? כאילו, כי הוא לא צריך להבין את ההיגיון של החרקים, אני לא הסכמתי דרך אגב לרוב התשובות שנתת לו, כי לפי דעתי... אני לא נתתי לו תשובות בכלל. לא, אמרת לו שזה לא משנה אם אסטרולוגיה נכונה או לא. לא, אני רק ניסיתי לגרום... לא, אני גם לא אמרתי לו שזה לא משנה. ניסיתי לשאול אותו למה הוא חושב שזה משנה. לא אמרתי לו גם מה אני חושב. אני רק ניסיתי לגרום לו להוציא מתוכו החוצה את האני חושב שזה משנה כי... עכשיו אני אבדוק אם משנה או לא משנה. תראה, אם אני למשל חושב שאסטרולוגיה... רגע, אבל לא, בוא לא נעבר, אני רק רוצה לפעמים נקודה ספציפית. הוא לא הבין מה ההיגיון, כאילו מבחינתו בן אדם שמתעסק בחרקים, זה כאילו אין שום אפשרות בעולם שזה סיבה. אז זו הוכחה לכך שאנשים מתענים בדברים סתם. מה אני בא להגיד? אתה בא ואומר אמירה. התיאוריית המטריקס, תיאוריה שלפני 5 דקות נשתה לנו זיכרון, או לפני 5 שניות, או לפני זה,
זה לא מוסיף לנו שום אינפורמציה ליקום, אבל התיאוריה שלפני 100 מיליון שנה, תאריך כלשהו, באנו מחיידקים, זה מוסיף המון אינפורמציה. עכשיו, למה אתה מדבר בצורה כללית? לא, השאלה שלי אליך היא לא למה. היא לא למה אתה חושב את זה. היא למה אתה מתיימר לחשוב שזה מוחלט. תגיד לי כרגע על סמך ידיעותה, התיאוריה הזאת לא מוסיפה, וזאת כן מוסיפה. זה מה שהתכוונתי להגיד. אז זה נחמד מאוד, אבל אתה אמרת משהו אחר. אתה אמרת, זאת לא, זה לא בודקים כי זה לא מוסיף כלום. זה בודקים כי זה מוסיף... סליחה, מה קרה? יש אנשים שחושבים שזה יותר מוסיף. אני מקבל את התיקון. יפה, אז בוא תחזור, עכשיו תחזור אחורה, שאני שאלתי אותך למה מעניין אותך האבולוציה, הנושא הספציפי הזה, אז התחלת להסביר לי שיש תיאוריות שכן מוסיפות לנו, יש תיאוריות שלא מוסיפות לנו ידע. אוקיי. אז תחזור משם, תמשיך משם. חזרתי. מישהו פה לא מבין למה אנחנו מדברים? מבין. מה? יש בן אדם, יש מציאות, יש לו תיאוריה, איך זה עובד, זה הכל. אוקיי, בוא נמשיך. למה אנחנו בכלל מקיימים את המפגש הזה? למה אנשים באים... לא אנחנו, אנחנו עכשיו שואלים שאלה לגביך. לגביי. מה מעניין אותך באבולוציה? מה אכפת לך אם הגוף הזה שזז כרגע, לפני הרבה מאוד שנים, התפתח בצורה כזה או אחרת מחיידק? מה זה מוסיף? אוקיי, אני מסתדל לצמצת את זה. יש המון דברים שזה משנה לי. כדומה. אבל אני אנסה לחדד את זה. אם אנחנו מפרשים את הרגשות שלנו, כולל הרצון שאתה כל הזמן מדבר עליו, בתור משהו בעל משמעות... מה זאת אומרת, אם אנחנו... האם אנחנו צריכים לפרש? אתה שומע את זה כאילו, למה זה משנה? כי ככה נחליט האם לפרש ככה או ככה? תראה. מה זאת אומרת, אם אנחנו מפרשים? עובדתית, אם מישהו מכאיב לך, זה כואב לך? או, בדיוק, לזה רציתי להגיע. אם נגיד עכשיו נורא כואבת לי הבטן, אוקיי? אני יכול עכשיו להגיד, וואי, אולי יש לי סרטן, ולרוץ מהר לבית חולים. אבל אם אני יודע שזה בגלל שאכלתי סביך מקולקל לפני חצי שעה עם אמבה, ועוד איזה תבלין שאני... עדיין יכול להיות שזה בגלל סרטן. רגע, יכול להיות, אבל יש לי כן מנגנון של הסתברות, שנגיד רוב הסיכויים שכואבת לי הבטן בגלל משהו שאכלתי, ואני הרבה יותר רגוע. במצד שני יכול להיות שאומרים, יש לך סרטן, ואתה בכל זאת לא רצה בית חולים, כי הסתברות שתמות בכל מקרה, לדוגמה. נכון, יכול גם... זה לא מחויב שתרוץ בגלל הסרטן, ולא... לא, אבל עדיין, הבן אדם הסביר מתנהג בצורה כמו שאני תיארתי. אוקיי, אוקיי. מסכים איתי? אוקיי, נסכים. ואם אני נופל במבחן הבן אדם הסביר, זה רלוונטי גם אליי. ולא מסתם גם אליך. הסכמנו. אוקיי? אני מנסה כל הזמן, ולפי דעתי כל האנשים מנסים כל הזמן לבנות איזשהו מודל של המציאות. לא הבנתי, אבל אוקיי, אבל מודל של המציאות נכון באותו מידה, אולי אתה בחלום, אולי מטריקס, הכל נכון באותו מידה, למה דווקא סיפור האבולוציה? איך משפיע עליך ההבנה שבאת מחיידק? תראה, יש פה עניין בכלל פילוסופי... באותו מידה אתה גם יכול לשאול איפה החיידקים האלה נוצרו, באיזה מקום בגלקסיה. כדי לבנות מודל זה, אבל זה פחות מעניין אותך. לא, זה מעניין אותי כן, אבל פחות. זה פחות מעניין אותי. בדיוק מאותו סיבה, שפחות מעניין אותו איפה נוצרו הנעליים. לא, דווקא מהסיבה שיש לי את זה פחות מידע, כי אם היה לי את זה מידע, זה היה אפילו יותר מעניין אותי. למה שזה? התשובה שלו קשורה להזדהות. התשובה שלי קשורה לכמה מידע יש לי או לגבולות השכל שלי. אתה מבין? אני שואל, השאלה... אני אסביר. יש משהו שלא מעניין אותך. השאלה היא אם זה מעניין אותך, לא אם יש לך איזה אינפורמציה או לא. אתה עכשיו הולך לחקור את הנושא של החיידקים, לדוגמה. אוקיי, תגדיר מעניין. מתעסק בזה המון. מתעסק. בוא נגיד, למה שאלת אותי את השאלה הזאת? שנייה, תגדיר מעניין, אז אני יכול לענות לך. אם אתה מגדיר את זה מעניין, שנייה, רגע. בתור מתעסק למשל, אם זה אחד הפרמטרים, אוקיי? אני אתעסק בדברים שא', אני חושב... אני אחליף את השאלה. שנייה, רגע, תן לי שנייה לענות למתעסק, כי יש לי איזו תשובה טובה. אני אבחר להתעסק בדברים שאני מרגיש שיקדמו אותי באיזושהי צורה מצד אחד, ומצד שני שפונקציית הערכה שלי, מה הסיכוי שלי להצליח במשימה, היא לא אחד למיליון או מיליארד. למשל, אני לא הולך למרות, אני רוצה להגיד להרוויח כסף. אבל זה שקלול של כמה תועלת אתה חושב שתצמח לך אם תשיג את האינפורמציה. ככה לא שמרת, אני כל כך את ספירה. לא, ממש לא, בגלל שיש... לא, יש עניין, הפונקציה של תוחלת הרווח היא בדרך כלל לא עובדת כמו שאתה אומר. בגלל זה רוב האנשים למשל יקנו ביטוח. אני מדבר על אנשים שמפנים את המודל הקטמין, מה אני מתכוון? תראה, אני לא משנה, אני לא הולך למלא כרטיס פייס, אוקיי? אני לא הולך למלא כרטיס פייס, כי
הסיכוי שלי הוא... בוא נשאל אותך שאלה אחרת. בוא תנסה לשכנע אותי לקרוא ספר על אבולוציה. אין לי עניין לשכנע אותך. אני אמרתי שיש לך עניין לשכנע אותי. אוקיי. אמרתי, האם אתה חושב ש... אוקיי, בוא תנסה... האם אתה חושב שבנם נורמטיבי אמור לעניין אותו אם פעם הוא בא מחיידק או לא? אני חושב שזה מעניין הרבה אנשים. אבל למה? מה מעניין בזה? סתם, אקראי לחלוטין, כמו שאני אגיד, אני לא מוכן כדורגל. למה זה מעניין את האנשים, אם אתה רוצה לשמוע אותה. רגע, שנייה. האם מבחינתך, הנושא ש... אני אשאל אותך שאלה. כן. כשאתה שאלת אותי, האם אני מסכים איתך על זה שאבולוציה, חיידקים, יש תודעה, אין תודעה, האם כששאלת אותי את זה, זה בדיוק הייתה שאלה מבחינתך, כמו לשאול אותי, האם אני חושב שבסידס יש ככה וככה אנשים, כאילו, אני אגיד שאני אומר לך, כן או לא, זה לא. יפה, למה לא? מה ההבדל מבחינתך בין כמה אנשים יש בסין לאם באת מחיידק או לא? כי זה משהו שיותר מעניין אותי. כן, אבל למה? למה יותר מעניין אותי? כן. כי אני פיתחתי איזשהו מודל, אוקיי? כן, אבל למה? אבל המודל הזה, לא, אבל לא. המודל הזה, באותו רלוונטי גם כמה אנשים יש בסין, זה גם כן חלק ממודל הכרת המציאות. לא, אבל הוא מעניין אותי יותר. דרך אגב, יכול להיות שכמה אנשים יש בסין יותר משפיע עליך מאשר אם באת פעם מחיידק. יכול להיות. יכול להיות, אבל במודל, בכיוון מחשבה שלי, אוקיי? זה כמו שתשאל שתי אנשים, אחד מתעסק ב... אחד הוא נגיד מוסכניק, והשני הוא... יש לו קצבייה. אז הוא יתעניין במחירה בשר, והוא יתעניין במחירה צמיגים, כל אחד בעסק שלו. אם המוסכניק מחר יהפוך להיות, יפתח קצבייה, אז התחומי העניין שלו ישתנו. הוא בוחר איזשהו מסלול מסוים. יש פה איזה אלמנט קרמטי גם, באיזושהי דרך שאתה מתחיל להתקדם בה. קרמטי או אבולוציוני? קרמטי. אבל קרמטי במובן הפיזיקלי. קרמטי פיזיקלי, דטרמיניסטי כזה. אתה מתחיל לפעול בדרך מסוימת, אוקיי? ואז כתוצאה מפעולות... אני מנסה להבין מה גורם לבן אדם כמוך. אני יכול לתת גם את התשובה, כן? אבל אף על פי כן אני רוצה להישאר בשאלה, בשביל שתבוא תשובה אחרת. אני מנסה להבין מה גורם לבן אדם כמוך לחשוב שזה משנה אם פעם באת מחיידק או לא. למרות שאני יכול למצוא לך הרבה משמעויות. כדי שתוכל להכיר את עצמך. אבל להכיר את עצמך, למה דווקא בהיבט הזה? לדוגמה, שב עם עצמך, תנסה להבין למה כרגע אני רוצה את זה ולא את זה. זה הרבה יותר להכיר את עצמך מאשר אם פעם. ומה לדעתך יותר משפיע על חייך? להבין למה אתה רוצה ככה ולא ככה? או האם פעם... אני אגיד לך מה, ההסתכלות שלי היא מחולקת לשלושה או ארבעה זוויות הסתכלות שונות. אחד זה אבולוציה, השני זה חקר המוח, אוקיי? השלישי זה סינגולריות, ורביעי זה מדיטציה, פחות או יותר. זה הארבע כיוונים שאני... אני אשאל את השאלה הזאת מאוד כיוון. אני מניח שאתה רוצה שיתייחסו לך בצורה רצינית, נכון? לא. באופן יחסי. באופן, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. תראה, כל אחד אמרות, האגו שלו מתחזק אם מתייחסים אליו בצורה רצינית, והאגו שלו אולי נחלש. האגו שלו, האגו שלך. זה לפי דעתי רוב בני האדם. נכון, לא, אז בוא נדבר עליך, לא צריך להגיד את האגו שלו. אני אתן לך דוגמה, כשאתה שאלת אותי את השאלה בהתחלה, אם נגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד שהיה פה רובוט, שכולנו היינו מסכימים שהוא רובוט, בא שאל אותי שאלה, אתה חושב שהייתי עונה לו? אני לא יודע. לא. למה לי לענות לו? אם הוא ישלם לך 50 שקל למפגש, אז מה אכפת לך לענות לו? אבל בכל מקרה, זה הוא שילם כבר בלי קשר, נכון? אבל אולי ככה הוא יבוא גם למפגש הבא. זה לא, אז אם הוא רובוט, הוא רובוט, הוא רובוט. אולי הוא מתוכנת לבוא למפגש הבא, אם תענה לו על השאלות, ואם לא, אז הוא לא יבוא למפגש. אולי, אבל יכול להיות הפוך, שאם אני אענה לו, הוא לא יבוא, כי כבר עניתי לו. הכל יכול להיות, אבל יש עניין של מבחינה הסתברותית. רובוט, הוא רובוט. אוקיי, אתה רוצה להניח כשאתה שאלת את השאלה, היה משהו מעבר, זה לא היה טוב, תסכים איתי, למה שאלת? כי תוכננתי לשאול. בסדר, את הסיפורים האלה, אתה יודע, כאילו אנחנו מכירים את הסיפורים האלה. כאילו, תביא משהו מעבר, מה מייצג עבורך סיפור האבולוציה, מה מייצג עבורך הסיפור שנוצרת מחיידק, לפי תיאוריה כלשהי. מה המשמעות, נגיד שאתה רובוט, אוקיי? תשלוף מתוך מעמקי הרובוטיקה את המשמעות שלך לנוצרתי מחיידק. מה זה אומר עבורך? תמיד הכוונה שלי, כאילו, בוא תהפוך את זה ליותר, ללא, טוב, נו, באופן אקראי, תוכנת את היתר, היה לי אאוטפוט לשאול אותך את השאלה הזאת. אבל אם אני רובוט, אז אני רובוט. אבל גם כרובוט, יכול להיות שאם
תקיש בעוד כמה מקשים, פתאום תצא משמעות נוספת לשאלה עצמה. גם כרובוט יכול להביא עוד שאלה. אז אני אומר, בוא תנסה למצוא עוד ערך מוסף לנושא הזה של האבולוציה. יש לו הרבה ערכים מוספים. אז תביא אותם. אני לפחות מחכה לשמוע אותם ממך. אוקיי, למשל פרשנות שאנשים נותנים לרגשות שהם מרגישים. כי אם, בוא נראה איפה זה משנה. כי אם נאמר שנוצרת מחיידק, אז איך תפרש את הרגשות? ואם לא, אז איך תפרש את הרגשות? נכון. אז תתן את הדוגמה. אם נוצרת מחיידק, תפרש את הרגשות בתור סיגנלים של רובוט... תתן דוגמה אבל לסיטואציה. נגיד לדוגמה שמישהו מרביץ לך, כואב לך. או נגיד שאתה אוהב מישהו לדוגמה. כן. אוקיי, אז אם באת מחיידק, אז... זה לא... בוא, בסדר, אני מקבל את הניסוח ה... זה ניסוח הרגש, אבל בסדר. זה סיגנלים של המוח, זה כימיה במוח, אוקיי? אם באת מחיידק. תראה. אם באת מחיידק, גם אם לא באת מחיידק, יכול להיות סיגנלים של המוח. תראה, למשל, מה שנובע מהתיאוריה שלי... רגע. שנייה, לא, אני... עובדתית, שיש לך רגשות מסוימים, עובדתית, ברגע שאתה חווה רגש מסוים, יש סיגנלים מסוימים במוח, אמת? זה עובדתית. זה בכלל זה כמו שאני רואה פה קיר. אתה יכול לראות, הוא כעס, במוח שלו הייתה סיגנלים מסוימים. אני לא צריך בשביל זה תיאוריה כזאת, אבולוציה, תיאוריה, זה לא צריך כלום, עובדתית. אתה לא צריך, זה רק... זה מצב, זה קבוע, כמו אתה רואה את הקיר, יכול לראות את הסיגנלים. כן, לגמרי. יפה, עכשיו, ועדיין, אם אתה כועס, אוהב או שונא, אתה יכול להגיד, זה רק סיגנל. אתה יכול להגיד, לא אכפת לי שזה רק סיגנל. או הסיגנל שלי גורם לי להתעלם ממנו. אוקיי, אני חושב שזה חשוב שתדע שזה רק סיגנל. אני אגיד לך למה. כי אם אתה... רגע, אבל גם אם כן, אבל איך זה קשור לאבולוציה? אני אסביר, תראה. עזוב, אפילו להתקדם מעבר לאבולוציה. אנשים שראו פעם ראשונה בחיים סרט... אני לא רוצה להתקדם מעבר לאבולוציה. אני רוצה באופן ספציפי לחזור לאבולוציה. למה אותך מעניין האבולוציה? אתה אמרת לי, כי אם האבולוציה נכונה, אז אם אני חווה רגש, אני יכול לפרש אותו כסיגנל. אבל אני אומר שהאינפורמציה על כך שכאשר אתה חווה רגש, אתה רואה סיגנל מסוים במוח, אתה יודע אותם בלי קשר לתיאוריית האבולוציה. אמת? עובדתית. אתה צריך להיות בטוח שזה באמת סיגנל ולא רגש, והאבולוציה עוזרת לך להיות יותר בטוח. מה אתה צריך בטוח שמה? תראה, כשאתה... אבל אתה עכשיו אפשרת את עצמך. לא. אם אתה צריך להיות בטוח, כן. אז גם עכשיו אתה לא בטוח, נכון? לא, בוודאי שלא. אני אגיד לך יותר מזה. Mm-hmm. כאילו, אתה בשום מקרה לא יכול להיות בטוח. וחוץ מזה, גם עכשיו אתה לא בטוח, כאילו... ובשביל מה אתה גם צריך להיות בטוח? נכון. בשביל מה אתה גם צריך להיות בטוח? כל הזמן אתה נמצא באיזושהי רמת ביטחון מסוים. וגם בשביל מה אתה צריך להיות בטוח? מה זה משנה, כאילו... זה מן הסתם חלק מהפונקציה של הרובוט. תראה, מה האמת? אבל עוד פעם ברחת לי לרובוט. תראה, מה האמת? מה האמת? תסתכל מצד מסוים. כן. שחיצוני לך. כן. מצד הקיר, לדוגמה, שהוא לא מזדהה איתך, לא אכפת לו, מבחינתו אתה רק סיגנל. עכשיו, ומבחינתך, לא אכפת לו שהוא חושב שאתה רק סיגנל. כשמישהו מרביץ לך, כשרובוט מרביץ לך, רובוט חושב שאתה דומם. נכון. חושב שאתה דומם. נכון. אבל אתך לא מעניין שהוא דומם. אותך מעניין שאתה חווה. תמיד לא מכירים, כאילו, גם מה זה משנה לך אם זה סיגנל או לא סיגנל? לא, זה מאוד משנה לך. כי אם הוא מרביץ לך ואתה מרגיש כאב, ואתה יודע שהכאב הוא רק סיגנל, כל התפקוד שלך, כתוצאה מאיך שהכאב ישפיע לך, זה שונה לגמרי. איך? שתלך לתהיה רעב לא תוכל, כי תגיד, זה רק סיגנל של רעב? זה מה שהבאת עכשיו, זו דוגמה מעולה. למה? אני הייתי פעם מאוד מאוד שמן. הייתי... ואז שהיית רעב. אמרת, זה רק סיגנל. בדיוק. נכון, אז למה המשכת לאכול אחרי שנגמרה הדיאטה? רגע, לא, אני חייב לאכול במידה. למה? בגלל שהמטרה שלי... אבל זה רק סיגנל. הכאב הוא רק סיגנל. למה לאכול בכלל? למה בעיקרון? אין סיבה לחיות גם. אז למה בכל זאת מתאמץ? כי הוא מתוכנת לחיות. הוא מתוכנת לחיות. אבל זה רק סיגנל. תראה, בן אדם, אם הבן אדם הוא רובוט, והוא מתוכנת לחיות, כי אחרת אם לא היה מתוכנת לחיות, כולם היו מתים. אז אתה יכול להגיד שבאותו מידה... אף אחד לא היה אוכל. אתה יכול להגיד שבאותו מידה היית מתוכנת לעשות דיאטה, זה לא קשור לזה שזה סיגנל. אתה יכול להגיד שבאופן אקראי, כאשר עשית תוכנת אתה לעשות דיאטה, מסיבות אחרות, פשוט צף לך מחשבה של הסיגנל. אבל אני רוצה לעזוב את הסיגנל, לחזור לאבולוציה. מה קשור פה אבולוציה לסיגנל? מה האבולוציה הוסיפה לנו על האינפורמציה של הסיגנל? זאת אומרת, בסופו של דבר, אתה יכול לחוות את הרגשות כ...
סיגנלים, אוקיי, משהו ממשי יותר, ממשי יותר, בסדר? גם ממשי זה סוג של סיגנל. אתה לא ממש יכול לחוות אותם בצורה ממשית, אם אתה באמת מבין ומאמין בתורת האבולוציה. עוד פעם? אתה לא יכול באמת לחוות אותם. תראה, יש פה בעיה, כי... למה לא, רגע, למה לא? בוא נניח שהאבולוציה נכונה. כן. אתה כאילו אומר שככל שתשתכנע יותר שהאבולוציה נכונה, כך זה יגרום לך לחוות בצורה... פחות ממשית את הרגשות שלך. זה מה שאתה מנסה לומר? אני לא יודע אם לחוות אותם בצורה פחות ממשית, אבל זה משפיע על הצורה שאני חווה אותם. ועכשיו... יש פה גם איזה הפרדה בין החוויה לבין הפרשנות של החוויה. אבל יש כן יחסי גומלין בין ה... אתה מבין, אני לא אומר שבן אדם... עובדתית. אם אני אגיד לבן אדם הממוצע, אתה רובוט או אני רובוט, אנשים, אסוציאציה שתעלה להם רובוט זה ייצור חסר רגשות. הרבה אנשים, לדעתי. אוקיי? חסר תודעה, חסר רגשות. חסר רגשות, בוא נגיד. לפי דעתי, רובוט זה יצור שיש לו כמעט אך ורק רגשות. אוקיי? אל תלך לשם. אוקיי. כי אתה יודע, אפשר לדבר על הרבה נושאים. בוא נחזור לסיפור האבולוציה. אוקיי. מה נגיד שאתה עכשיו יודע, נגיד שאתה האדם היחיד עלי אדמות שחי מיליארד שנה. אתה במו עיניך ראית באמת את היווצרותך. נגיד שמצאת את הסרט שמקרין לך, ואתה גם יש הוכחות שהוא נכון, למרות שאתה לא יכול להוכיח שהוכחות נכונות, בוא נניח שאיכשהו... ושהסרט הוא לא פרדמיון וכו'. לא, נניח, כן, ושאתה לא מדמיין שהוא לא פרדמיון. כן. נניח, אוקיי, ונניח שאתה רואה, שאוקיי, אתה באמת, מי זה, זה גם לא אתה. מעולה. זה הדגם שלך התפתח. נגיד שאתה רואה שהדגם שלך התפתח... התפתח, סבבה. מחיידק. אוקיי. אז, איך זה גורם לך כרגע לשנות את תפיסת המציאות שלך כרגע? ודרך אגב, אני רוצה להגיד, שאם נראה לכם מוזר הסיפור שאנחנו דברים, באת מחיידק, אז אני יש לי רענות יותר מוזרים, כמו לדוגמה שבאת מכלום, או כמו לדוגמה שפעם היית אלוהים, זה גם כבר אתם מטורפים בדיוק באותו מידה. בסדר, כאילו הרענות שאני מדבר עליהן, הם לא פחות מטורפים מהרענות שהוא מציג אותם. לא, בעיקרון אני מסכים גם עם מה שאתה אמרת, בסדר, אני רק אומר, אבל בוא ניכנס פנימה, כי אני רוצה להראות לך תכף משהו מסוים. אוקיי, אני גם חותר למשהו מסוים. לא, זה יפה, יש פה התקדמות מסוימת, כן. אז בסדר, אז ראיתי את הסרט עבורי. בשביל זה באתי לשמוע. ראיתי את הסרט ואז... אוקיי, ונגיד שראית באמת שהדגם האנושי פעם היה חיידק. כן. אז מה זה גרם לך, מה זה שינה לך את החוויה? מהנקודה שאני נמצא היום? בוא נדבר על ההיבט הרגשי. לא, כן. בוא נגיד שאתה בוודאותך שזה נכון אפילו. ודאות שלך, תראה, איך אתה פה, אתה יודע, נכון? כן. אתה יודע אפילו איך הגעת. נכון. עכשיו, אתה יודע אפילו, בתיאוריה אתה גם יכול לצייר לי סרט כאילו מהרגע שנולדת עד היום. כאילו ממש איך הגוף התפתח וכו' וכו'. ובוא נגיד שתחזור עוד בהשתלשלות האירועים, ותראה את החיידק הראשון, ואת כל רצף האירועים עד אתה פה. עד כולנו פה. בחיידק אחד כולנו הגענו לפה. עכשיו, אם זה נראה מוזר, להגיד שמכלום נהיה משהו, זה יותר מוזר, כן? אוקיי, עכשיו, בכל זאת, איך זה משפיע על הרגשות שלך? או במילים אחרות, למה זה משנה לך שפעם ואתה מחיידק? אתה דחפת את זה לכיוון הרגשות. נכון? בוא נגיד שבאמת פעם באת מחיידק. דרך אגב, מה המהות של מה שאני שואל? מה מהות השאלה של מה שאני שואל אותו? זה בעצם הוא, המוח שלו שלח אותו לחפש איזה משהו, ואז אני אומר לו, ונניח שתשיג את מה שתרצה, מה יהיה אז? זה כמו שבינם רודף אחרי מה שאומרים לו, ואם תשיג את זה, מה יקרה? אז הוא, במקום לרדוף אחרי X ממשי, הוא רודף אחרי X הבנתי. אחד אומר, אני רוצה להשיג את הבית שם, אחד אומר, אני רוצה להשיג את האינפורמציה שם. זה אותו דבר. וגם... אחד אומר, הכי חשוב לי להשיג בית, אחד אומר, הכי חשוב לי להשיג מידע. עכשיו, כמו שאני שואל את הבן אדם, ונניח שתשיג את הבית שם, אז מה? אני שואל אותו, ונניח שתשיג את האינפורמציה על כך שבאמת פעם היית חיידק, אז מה? כאילו מסוות זה אותו סוג של תהליך, זה בעצם אותו מהות שלה. אז בוא נמשיך, אוקיי, אז בוא נגיד שבאמת השגת את האינפורמציה, כיוון טוב מאוד. ואני רק רוצה לחבר את העולמות, את השקל המחוברים יותר, מחוברים פה אחד, אוקיי. אוקיי, אז... זה הכל עובד על אותו פרינציפ, אתה רודף אחרי צורה שקוראים לאינפורמציה, מה קרה לפני 100 מיליון שנה עם המין האנושי, ובאמת גילית שראיות, הוכחות כלשהם, נניח ש... למרות שגם קשה לתפוס בכלל שבאמת אתה צריך להוכיח את זה, כי אתה תמיד יכול להגיד אולי הוכחה לא נכונה,
אבל בוא נניח שאתה יודע שבאת מחיידק. אוקיי. אז? אז שום דבר לא ישתנה. אוקיי. לא זאת באמת האמת? כן. אבל עכשיו אנחנו חוזרים מההתחלה של השאלה. לא, כן. שאתה לא באמת חושב שזה סתם. טוב. עובדה שאתה עדיין תמשיך להביע בזה יתרה. אתה באמת חושב, אם אתה באמת חושב שזה בכלל לא, שזה שום דבר לא ישנה, אז לכאורה, אתה לא אמור להתעניין בזה יותר מעבר לתחומים אחרים. כי אם אני אגיד לך, בוא תתעניין עכשיו איך מייצרים סוליות של נעליים, ותגיד לי, בשביל מה? נגיד לך, מה אכפת לך בשביל מה? אבל זה לא משנה. שאלה מצוינת. תגיד לי, רגע, תגיד לך, אוקיי, אוקיי, סבבה, נגיד לך, בוא תחקור את זה למרות שזה לא משנה, תגיד לך, זה לא משנה לי. אבל מה שאתה אומר נכון כמעט לכל תחום בחיים שלי. למשל, אני מתעניין בלהרוויח כסף, אוקיי? ברמה מסוימת, כן? לא, אבל תעזוב, תעזוב, אל בוא נלך לשם. אתה יודע כרגע שבלב שלך, בתת-מודעה שלך, יש כזה דבר, אין כזה דבר, בדגם של הרובוט שלך במערכת הפעלה, לא משנה, וזה סרוויס פנימי שרץ, יש כרגע מחשבה שאומרת, זה כן משנה. לא. לא, אל תלך לי ללא, אתה לא סתם לומד את האבולוציה הזאת וחוקר את החרקים וכו' וכו', אתה חושב שיש פה משהו מעבר, זה לא, טוב, בסדר, לא משעמם לי אחרי צהריים, בוא נחקור פעם מיני חיידק או בן אדם. אני אסביר לך, אני אענה לך באמת תשובה מהלב. כל הדברים שאני עושה זה בגלל שמשעמם לי אחרי הצהריים. אבל אתה באמת רוצה שככה אני אתייחס אליך? שכשאתה שואל שאני אגיד לך תקשיב, אני לא... איך שאני תופס את המציאות, כאילו, אתה יכול להתייחס לזה איך שאתה רוצה, זה מבחינה שלך. עכשיו, במקרה, אני יודע שמה שאתה אומר זה נכון. אוקיי. אבל אני יודע שזה לא כל האמת. אוקיי, אז מה כל האמת? נכון, שאתה בראש שלך מייחס משמעות נוספת לתיאוריית האבולוציה מעבר לאינפורמציה על כמה גנירי חול יש פה. איזה אינפורמציה? אם עכשיו אני אומר לך שיש פה בחדר הזה X גלגירי חול, ונגיד שאני מוכיח לך את זה, זה ירגש אותך ברמה X. אבל אם אני אגיד לך, אתה יודע, מצאנו את הסרט וידאו שמתעד את בריאת העולם ובדיוק את החיידק הראשון, זה ירגש אותך באותו מידה כמו לדעת כמה גלגירי חול יש פה? ירגש אותי יותר, ואז אני אראה את הסרט, ואז אני עוד פעם באותו מצב. למה יותר? למה יותר? למה יותר? בגלל שהמוח... כי יש כרגע, לא, כי יש כרגע משמעות נוספת שהמוח שלך נותן לדבלי אינפורמציה הזאת. בוא תסביר לי, מה זה משמעות? לפי דעתי משמעות בכלל לא קיימת. אין כזה דבר משמעות. יש סיגנלים במוח, ולחלק מהסיגנלים אתה נתת שם משמעות. אבל אני שואל לך עוד פעם, מה שאתה מדבר איתך סיגנלים במוח, זה אינפורמציה שאתה יודע אותם ואת הצפיות שקרו בהווה. אבל מה משנה לך שפעם... מה זה קשור בכלל? גם על סיפור הסיגנלים אני לא מסכים איתך. כי בסופו של דבר, אתה לא באמת יודע שהסיגנלים יצרו את הרגש. אתה יודע שכשהרגש היה סיגנל, אבל אתה לא יודע שהם יצרו את הרגש. אתה רואה, יש למשל ניסויים שעשו. שמה עשו? נותנים לבן אדם זרם חשמלי במוח, אוקיי? וזה גורם לו לרצות להרים את היד. ואז הוא מרים את היד, ואז שואלים אותו, למה הרמת את היד? אין ניסיונות כאלה, אבל. אני יכול לראות לך את ה... אתה יכול לראות מה שאתה רוצה, קרה משהו אחר. קרה ש... נתנו לו זרם חשמלי במוח, והוא הרים את היד, ושאלו אותו למה, אז הוא מה רציתי. נכון. ואז ידעו שנתנו לו את הסיגנל, נכון? כן. אבל אין שום הוכחה שבגלל הזרם הוא רצה. זה יכול להיות שזה שני צירוף מקרים, באופן אקראי, כשנתת לו את הזרם, וואלה, בדיוק רצה. יכול להיות, ויכול להיות שהוא גם רצה שאתה תיתן לו את הסיגנל בשביל שהוא יגיד, ירצה אחר כך להרים את היד. ומה פונקציית הניבוי שיש? אגב, יכול להיות, יכול להיות. כן, אבל תראה, במדע יש לנו פונקציית ניבוי עוד פעם, אתה מחזיר אותנו עוד פעם לתיאוריית המטריקס. אם אני עושה את הניסוי הזה על 1,000 אנשים... מה קשור? כן. אוקיי? ואני אומר, אוקיי, הם יושבים בחדר, והם מרימים את היד מתי שהם רוצים ומורידים אותה. וכל פעם שואלים אותו, למה הרמת את היד? כי רציתי להרים את היד. אין לו שום סיבה אחרת להרים את היד. דרך אגב, זה מחזיר אותנו לניסוי היותר קודם, שאתה בטח מכיר אותו. שבדקו מתי אנשים מרימים את היד ובדקו את פונקציית הגל של הרצון. זה ניסוי ישן כבר. אבל מה שאתה שוכח שיש רצונות יותר פנימיים שלא הצליחו להגיע אליהם בכלל. מה זה רצון פנימי? מה זה רצון חיצוני? לא יודע, בשבילי כל רצון אתם אותו דבר. לא, אתה אומר, לא, בדקו את פונקציית הגל של הרצון וכולי וכולי, אבל בוא לא נעבור נושא. שנייה, יש רצונות צהובים ורצונות ירוקים, אתה רק לא רואה אותם כפנימיים. מה זה רצון צהוב ורצון כחול? אני אסביר לך, אני כרגע לא רוצה להיכנס לסיפור של פונקציית הגל של הרצון. בוא נחזור ללמה אותך מעניין אבולוציה. למה מעניין אותי, תראה, יש איקס דברים... לא, רגע, שנייה, אני גם לא רוצה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, אני לא רוצה תשובה אבסולוטית, זה מעניין אותי כי... באופן יחסי, כאילו, איך זה יכול להשפיע עליך? אמרתי כבר, זה מושש את המודל מציאות
שנוצר אצלי במוח. תראה, כל אחד מאיתנו, לפי דעתי, יש לו פונקציה שהוא קם בבוקר, יורד למטה ובונה איזה מודל על המציאות. אולי הוא עבר לדירה למקום חדש, אז הוא בודק איפה יש מקולת, נגיד. בוא נשאל שאלה. המודל מציאות הזאת משנה לך את החוויה שאתה חווה את המציאות? אנחנו כל הזמן בונים מודל מציאות, וזה כל הזמן משנה לנו את החוויה שאנחנו חווה את המציאות. אז תיתן לי דוגמה כיצד ההבנה שבאת מחיידק משנה את, את חוויית המציאות שלך. כי היא מאששת במודל... לא ברמה אינפורמטיבית, ברמה החווייתית. לא, ברמה, הרמה האינפורמטיבית היא משפיעה על החוויה. אתה רגע עכשיו... במה? רגע, יש חוויה, אני יכול לבכות מרוב עושר, אוקיי? בגלל האינפורמציה. לא שאתה מייחס לדבר. לא, בגלל האינפורמציה. תראה לאנשים פה אינפורמציה שהיא מעבר לכל דמיון. זה יגרום לנו לתגובות רגשיות. ולהפך, הדברים האלה הם דברים ידועים. תשמע, הוא שאל אותי מקודם, דיברנו על חרקים. ידועים למי? ידועים למי? ידועים לך. מה? ידועים לך. אני חושב שהם ידועים ל... לכל מי שאתה חושב שיודע. להרבה אנשים. שאתה מכיר. שאני מכיר, כן. במקרה אתה מכיר את האנשים שיודעים, כאלה שלא יודעים, לא רוצים לדבר. בסדר, אז חלק הסכימו וחלק לא הסכימו. טוב, טוב, בוא נחזור עוד פעם. כמה אנשים מסכימים שהשמש... בוא נחזור עוד פעם. יש אנשים שחושבים שהארץ עוד שטוחה. אתה יודע מה, בוא נלך לכיוון אחר של השיחה. יש 3,000 אמריקאים שמאמינים בזה. אני שמח בשבילם. עכשיו בוא נתקדם קדימה. יש גם כן המון חייזרים שבכלל לא אכפת למה אנחנו חושבים. אוקיי, בוא נתקדם קדימה. בוא נלך לשלב הבא בשאלות ששאלת אותי. אחד לגבי האבולוציה. אתה שאלת אותי, האם אנחנו מסכימים שלחיידקים אין תודעה? נכון. מאיפה הגעת למסקנה הזאת? למה זה נדמה לך בכלל שזה נכון? אני לא אומר אם זה נכון או לא, אני שואל אם אתה מסכים ל... אז אני לא מסכים לזה, למה אתה חושב שזה נכון? בוא תסביר לי. למה אני צריך להסביר לך? אני חושב שהם לא שונים לך בשום צורה שהיא. אני מסכים איתך. לא, אני חושב ששום דבר לא שונה משום דבר בשום צורה שהיא. אני מסכים איתך. עד כדי כך שאפילו אין הבדל בין הפיל שנמצא פה אליך, כי שניכם עושים אותו דבר. אני מסכים איתך. בסדר, אבל בשביל זה לא צריך אבולוציה, זה דברים שהם הגיוניים בלי קשר לאבולוציה. שזה אני לא צריך ללכת לחקור מה לפני 100 מיליון שנה. אני מסכים איתך שאפשר... שכל ישר ופשוט, אתה מגיע להכל בלי סיפורים. אני מסכים איתך על זה לגמרי, אני יכול להביא לך גם על הדוגמאות הזה. לתפיסות ידע שהתפתחו בלי קשר להבלוק והגיעו לאותה מסכנות. בוא נהפוך את זה, נגיד לכיוון אחר. אני חושב שלחיידקים יש תודעה. אוקיי, אז תגדיר מה זה תודעה. מה שאתה חושב שלך תודעה. אתה מרגיש, יש לך רגשות, אתה מכיר את המילה רגש? אומר לך משהו? כן. גם לחיידק יש כזה. אני מסכים איתך. אז למה קודם אמרת שאלה רגשות? שאלה תודעה. אני מסכים איתך שאם אנחנו נגיד של... כשאתה אמרת שלחיידק אין תודעה, למה התכוונת אתה? אני אגיד לך למה התכוונתי. התכוונתי במשפט אחד שחיידקים לאנשים זה אותו דבר. ובשלושה משפטים, שנייה, שאם לחיידקים יש תודעה, אז גם לאנשים יש תודעה, ואם לחיידקים אין תודעה, גם לאנשים יש תודעה. אז אני רוצה לשאול לך שאלה אחרת. שאמרתי לך אותה קודם, אז בוא נחדד אותה. למה אמרת, אם לחיידקים יש תודעה, לאנשים יש, אם אין, אין? היית צריך להגיד, אם למשהו יש, אז להכל יש, אם למשהו אין, להכל אין. אני מסכים איתך. אז למה לרוץ לאבולוציה הזאת? לא, רגע, שנייה. מה לרוץ לאבולוציה? מה שאנחנו עושים פה בדיון, אתה אומר לי, תראה, את כל מה שאמרת, אני יכול לנסח בצורה יותר פשוטה או ברורה או נכונה. לא, אני לא אמרתי את זה, אני לא אמרתי את זה. למרות שגם מזה מה שאמרתי, זה דבר גדול. זה מה שמשתמע בדבריך. לא, שנייה, במתמטיקה. עיקרון לצמצום. כן, תביא לי את הפשוט, אל תגיד לי לסבך לי, אתה יודע. עכשיו רגע, אני רוצה להגיד, אבל יש הבדל מהותי בין מה שאני אמרתי לבין מה שאתה אמרת. מה ההבדל המהותי? מה שאני אומר, תיאורטית, לפי מה שאני בא לומר, אפשר להוכיח את זה הגיונית, גם בלי שום אינפורמציה על מה שקרה אתמול. לעומת זאת, מה שאתה אומר, כדי להגיע למסקנה הזאת, אנחנו צריכים להניח שככה ולהניח שככה ולהניח שככה ולהניח שככה ותצפיות ולקרוא ספרים ושירים וסיפורים. יש כאלה שאומרים לך, זה לא נכון, כן נכון. אבל התפיסה שאומרת, אם לאחד יש לכולם, יש אם לאחד אין, אז לכולם אין, זו תפיסה שאתה יכול להוכיח אותה גם בלי שום אינפורמציה על מה שקרה אתמול. מעולה. אז אני אשמח לשמוע את ההוכחה. אוקיי, רגע, אז קודם כל אתה מבין שיש הבדל? אני מבין שיש הבדל. לא, זה הבדל מהותי. מהותי מאוד. יפה. עכשיו, בוא נתקדם. אוקיי, בוא נתקדם, אז תסתכל. אתה קם בבוקר, ובוא נסכים שבאמת אתה מנסה לבנות איזה מודל של מציאות, כדי לדעת על סמך מה לפעול, וזה ישפיע על חווה שלך וכו' וכו'. עכשיו בוא, אני רוצה לתת לך כיוון למחשבה. גם לא נוכיח הכל, לתת לך כיוון, זווית. תסתכל. לך רצוי, יש כמה דרכים איך אתה יכול לבנות את מודל המציאות שלך. אחד, על ידי
מדע, לדוגמה, שתיים על ידי נגיד לוגיקה. עכשיו, מה ההבדל? מה שאני אומר לוגיקה למה אני מתכוון, זה אומר מדע למה אני מתכוון. תראה. לוגיקה כאילו שפינוזה או משהו בסגנון הזה? לא. אני מתכוון למשהו אחר, תראה. יש דברים, תראה, בסופו של דבר, אם אתה תתעמק בדברים, אתה תראה שאתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר. נכון. כי כלי המדידה עצמם, אתה לא יכול להיות בטוח שהם נכונים. נכון. ולא משנה מה כלי המדידה, לא בטוח שהם נכונים. נכון. עכשיו, ואף על פי כן, אתה מניח שמשהו נכון, למה זה שאלה בפני עצמה, ואתה עכשיו צריך לבנות איזה משהו כדי לדעת איך לנוע. איפה יש דלת, איפה אין דלת. Mm-hmm. עכשיו, לך רצוי שבדברים היותר חשובים של החיים, עוד פעם במרכאות, שתפיסת המציאות שלך תישען כמה שפחות על דברים שתלויים בחושים, mm-hmm. ובתצפיות, ובדקו 1,000 אנשים ולכן הוכחנו ש... וכמה שיותר שתסתמך על טיעונים לוגיים. ב-100%. יפה. מסכים על זה? לגמרי. למה אתה מסכים על זה? מה ההיגיון שבדבר? שזה יודע, אבל מה ההיגיון שבדבר? זה נותן לי יותר, מערכת יותר יעילה, יותר חזקה, יותר טובה. כי באופן יחסי... ולא רק זה, אנחנו גם כל הזמן שואפים לפתח את המערכת שלך. כי באופן יחסי... לגמרי, זה ברור. שנייה, שנייה. כי באופן יחסי, המנגנון שלך, סלש שלנו, תופס את הטיעונים השכליים כיותר מחויבים מאשר הטיעונים ה... תיאורטיים שהם מבוססים על תצפיות, על חושים, על מה שקרה שלשום, כי לך תדע, אולי זה פתאום השתנה, אולי תספקנו משהו. אני אקח אוטו שנוסע בערב כמה של בלי דלק, זה עדיף על האוטו שיש לי בבית, נו, ברור. יפה, יפה. עכשיו אני רוצה לכוון אותך אז לכיוון אחר, מהשיחה הזאת. ואני מניח שאתה גם תיתן לי תשובה, אבל אף על פי כן בואו נחדד את השאלה בשביל ש... וכו'. כמה זמן כמה משאבים שזה גם זמן, אתה מקדיש בלנסות להגיע לתשובות שהן יהיו מוחלטות מצד השכל, שגם זה לא מוחלט, אבל לפחות מצד השכל, וכמה זמן בלהגיע לתשובות שהן מוחלטות מצד, לך תדע מאיפה, מצד תצפיות שהגיעו דרך חושים נגיד. קשה לענות על השאלה הזאת מכמה סיבות. קודם כל שאתה מגדיר... ברמה עובדתית, יש עובדות, בשטח. כשאתה אומר מקדיש משאבים, זה קצת... אני נתתי דוגמה למה זה משאבים. לא, אתה נתת דוגמה למה זה משאבים, אבל... איך דבר פה? משאבים זה דבר שהוא שיקול נתון לפרשנות. הוא נתון לפרשנות. אבל נתתי דוגמה למשאבים, למשאב ספציפי של זמן. תראה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך כשאתה... אני אסביר לך, לא, אני אסביר בפשטות. אם אתה עושה משהו שנגיד אתה נורא נהנה ממנו, אז הקדשת משאבים או נהנית מהזמן? פונקציית הערך היא בעייתית קצת. כי יכול להיות ש... מה? אני אסביר. תראה, אם אתה נגיד קורא ספר, כשאתה מתבאס מהספר, אתה צריך אותו לבחינה בשביל לצאת תואר, ואתה משקיע... אתה לא הבנת מה הוא התכוון להגיד, הוא התכוון להעביר 15, שאתה דבר איתם במושגים שגם הוא מבין. תגיד לי מה התכוון. אל תגיד לי מה להגיד לך, אוקיי? אוקיי, אבל לא משנה, נניח שאני משקיע 50% מהזמן בזה ו-50% מהזמן בזה. תראה, בוא נסכם את העניין הזה ונכוונן אותו לכיוון זה. הפסקה. אם אתה רוצה הפסקה, קיבלת עכשיו הפסקה רק שיהיה שקט. היית זה פשוט, אתה תמיד בהפסקה, רק שמור על השקט. ושיהיה לא בדווח העיניים שלי. עכשיו תקרא. לא, שלא יהיה הפסקה, אבל מול העיניים שלי הפסקה, בחוץ. תעשה מדיטציה. תחיל תחקור את המוח, משם מדיטציה ותבדוק אם הוא רוצה לאכול. תוך כדי. עכשיו תסתכל, תראה. מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. אם היינו מפתחים את זה, אז אפשר לראות כל מיני משמעויות שיכולות להיות פילוסופיות, רגשיות, חווייתיות, שאפשר להגיע אליהם מאים פעם באנו מקוף, באנו מאלוהים, מטריקס וכו' וכו'. אפשר למצוא משמעויות. אבל מה שאני... עכשיו אפשר לדבר על זה הרבה, אבל מה שאני רוצה לנסות לכוון אותך, זה שתנסה... ברגע שיש לך איזה... כאילו, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מתעניין באבולוציה, לצורך העניין. עכשיו, למה אתה... רגע. אז קודם כל לשאול למה אתה מתעניין באבולוציה, כדי בעצם להגיע למהות השאלה שמסתתרת בכל המדינים באבולוציה, לדוגמה, אני מתאם אבולוציה כי אני רוצה לדעת אם יש לי או אין לי בחירה, כי אני רוצה לדעת אם הרגשות שלי הם אמיתיים או לא,
כי אני רוצה לדעת אם אני שולט בגורלי או לא, וכו' וכו'. אבל אז לנסות למצוא תשובות לשאלות האלה, בלי קשר לאבולוציה, להגיד, אוקיי, אני עכשיו רוצה למצוא, לחפש, האם יש דרך לדעת, האם יש לי בחירה בצורה לוגית, לדוגמה. אני רוצה, בלוגית, גם אם אבולוציה נכונה, גם אם לא נכונה, אפשר להוכיח אם יש להם בחירה, לדוגמה. אני רוצה לדעת האם הרגשות שלי ממשיים או לא, בלי קשר לשום תיאוריה. זאת אומרת, לא יצייר שהוא מוחקים לי את הזיכרון, מוחקים לי את העתיד, את תחושת העתיד, עוצמים את העיניים, סותמים את האוזניים, מנטרלים לך את החושים. תחשוב פיזית, תחשוב שעכשיו לוקחים אותך, תראה, בסופו של דבר אתה גם מנסה לבנות איזו תפיסה שלא תעשה לך את החיים טובים, נכון? רצוי שהיא גם תעשה את החיים טובים. עכשיו, ואז אתה תגיע לאיזו תפיסה שתעשה לך את החיים טובים. לא, זה בהכרח כבר, אני כבר הוכחתי להתמין מדעית שלא, אבל לא... אני מסכים איתך שלא, כי אם אתה בראש מחפש שהיא תעשה את החיים טובים, לא בטוח שתהיה נכונה. לא, לא רק זה, גם הכיוון הזה הוא הוכח מדעית שהוא לא מסכים. לא, אבל כל אחד, אני מסכים, אני מסכים. למה זה, מה זה טובים? כל אחד משאל את הלב שלו, שבסוף הוא יבין משהו שגם יעשה אותו. לא, יש לזה מדד אובייקטיבי כבר. בוא נעבור. אני אומר כזה דבר. עובדתית, יכול להיות מצב שיום אחד ינטרלו לך את החושים. נכון. וגם ימחקו לך את הזיכרון. נכון. מה שיקרה לסבתא שלי שהיא קיבלה אלצהיימר נגיד. לא, אבל לא מחקו לה את כל הזיכרון. מחקו לה את כל הזיכרון. ביום שהיא כבר לא זיהתה אותי, לא זיהתה כבר יותר אף בן אדם. אני הייתי בן אדם אחר. בן אדם, אבל לא את כל הזיכרון. היא עדיין זכה איך הולכים, היא זכה איך יושבים, זכה שהיא רעבה, זכה מה עושים כשיש אש. היא לא זכה כלום, היא שכבה ככה במיטה ולא יכלה לזה. כלום, כלום. תראה, אתה יכול להגיד שבן אדם... טוב, לא משנה, תביא למה להתקבל, לא משנה. בוא נניח שהוא... אריק שרון נגיד שהוא בקומה, או מישהו שהוא בקומה. אז מה הוא יודע או לא יודע, ומה חושב, ומה עובד ומה לא עובד? אני מנסה להגיד לך משהו אחר, אני מנסה להגיד משהו אחר. אני מנסה להגיד שזה מדבר על נושא של ודאות, כמה אתה בטוח שמה שאתה חושב זה נכון. תסתכל, אני מנסה להגיד, אתה צריך להגיע למצב שתפיסת המציאות שלך תהיה נכונה, גם בלי להיות תלוי באינפוט של החושים, בלי להיות תלוי באינפוט של הזיכרון, בלי להיות תלוי באינפוט של תחושת עתיד, בלי להיות תלוי באינפורמציה שלמדת בכיתה א'. אתה צריך לשאול את עצמך, לא יצויר שהייתי נולד במדבר. ולמזלי הגרוע, ולמזלך הגרוע, היית נולד גם בלי ראייה, בלי שמיעה, בלי זה, והיה לך יום אחד לחיות. ולמזלך עוד יותר גרוע, גם היה לך מספיק שכל לשאול את עצמך מה אתה עושה פה. אוקיי? ואין לך מה אתה עושה פה עם עיניים עצומות. אוקיי? נולדת בתוך החלל החיצון, בלי גוף, בלי שום אינפורמציה, בלי חושים, יש רק, ואתה לא רואה גם את השמש וזה הריח, אתה רואה רק אני ולא אני, רק אני ולא אני, פלוס שאלה של מי אני. מעולה. אוקיי, יפה. עכשיו השאלה, האם יש דרך מהרכיבים הבסיסיים האלה למצוא תשובה? לפי דעתי אין, אבל אני אשמח לשמוע. אוקיי, בסדר, בסדר, תראה, התשובה זה יש לך ספרים, נכון? אוקיי. זה תהליך. אוקיי. לא, אני אבל בא להגיד, אני אבל בא להגיד שתכוון לשם, למקום של איך מהאינפורמציה הבסיסית של אני קיים, האם ממנה אני יכול לגזור תשובה לכל השאלות הרות גורל האלה, אם יש לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי רגשות, אין רגשות, יש משהו, אין משהו. במקום להתחיל לרוץ, נצמתי בחיידקים, ולך תוכיח, יש לך בחירה, אין בחירה. מה שאתה אומר, זה מאוד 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 יומרני. זאת אומרת, למשל השאלה של בחירה חופשית... תגיד לי ולדעת מה קרה לפני 100 מיליון שנה אם באת מחיידקים, זה לא יומרני, זה גם יומרני. הרבה פחות. בעיניך, תגיד לי ולהגיד שזה אומרני וזה לא אומרני, זה לא אומרני, להחליט מה אומרני ומה לא, זה לא אומרני. אני מדבר על סמך נגיד הידע המדעי המדעי בעולם. עזוב אותך מהמדעי, גם לחשוב שהמדעי נכון, גם זה אומרני, נכון? לא, מה זה נכון? הוא בטוח נכון ולא נכון, יש בה המון דברים נכונים, המון דברים לא נכונים, השאלה לאיזה כיוון הולך. טוב, טוב, אנחנו מסכימים על הכיוון שלי? אני מסכים שזה כיוון מאוד. המדע הוא טוב, המדע הוא טוב בשביל לעזור חליכות במשך היום. והוא גם היה יותר טוב אם הם היו הרבה יותר חכמים. אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, גם המדע, בסופו של דבר, יהיה שלב שהוא לא יוכל יותר להגיע למסקנות בצורה מדעית. כן, השאלה מה קורה היום. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. גם המדע, בעוד 100 מיליון שנה, 100 מיליארד שנה, רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה להביא, אני רגע מנסה להעביר חמש עשר. נגיד שהמדע יתפתח, ויוכיחו בוודאות מוחלטת, כמו שרואים, אש שורפת נייר, באותו רמת ודאות, יוכיחו שהעולם נברא מפץ גדול. נגיד, ויוכיחו את התאריכים, את השעות, את הכתובות, את הטלפונים, הסיבה, הכל הוכיחו, בסדר? נגיד, עדיין, יהיה משהו מעבר לזה, שאליו, רגע, שנייה, אני אבל אתה רוצה להגיד לך משהו נוסף. כן. יש משהו שהוא מעבר למדע. נכון. קוראים לו, איך קוראים לו? השכל. המקום שהמדע לא יכול להגיע, כי אתה נגיד לדוגמה,
גם זה מי אמר שזה נכון, אבל לדוגמה, אתה לא יכול, נגיד, להוכיח מדעית מה קורה ביקום מקביל. נגיד, אתה יכול להגיד, אוקיי, אני יכול בקושי לדעת מה קורה פה, אני יודע מה קורה ביקום אחר. אתה מוגבל לזמן ומקום שלך. מה שאני מנסה לומר, שבסוף התהליך, גם אם תחקור הכל עם המדע, בסוף אתה תצטרך להגיד, אוקיי, זה הנתונים שיש לי, עכשיו איך אני מנתח אותם במוח שלי, את הנתונים שיש לי. אז אני אומר שמראש, תגיד לוצר שלא היה לי נתונים, האם הייתי יכול להגיד לתשובות האלה גם בלי הנתונים? כי יכול להיות שנתונים לא מוסיפים, בדיוק מה שאתה אמרת על תורת המטריקס, שהיא לא מוסיפה ולא מורידה. יכול להיות שכל האינפורמציה הזאת... האם תצליח, יהיה דפח. לי הצליחה, לי הצליחה. יכול להיות, אני לא יודע לשפוט את זה, לא קראתי את הספרים, אני אקרא את הספרים, אחרי זה... אבל אני יכול להגיד לך שהיום, לפי דעתי, והניסיון חיים שלי, במה שאמרת, אפשר להתקדם בצורה יותר מוגבלת, מאשר אם אתה נעזר ב... כלים מדעיים, גם קופים באיזשהו שלב. אבל יש פה בעיה, אבל יש בעיה בכיוון עצמו. תראה, כשהקוף, הקופים, מגיעים לרמת התפתחות מסוימת, הם מייצרים כלים. אוקיי? אוקיי. אוקיי? ייצור של כלים, זה דרך שלנו לקרות שאנחנו, אם אנחנו יוצרים כלי פטיש בשביל לשבור איזה משהו, או המצאנו את הגלגל, או המצאנו מחשב, ועוד מעט המחשבים יהיו יותר חמורים. תגיד לי משהו, נגיד שאתה אומר, הקופים מגיעים להתפתחות מסוימת ומייצרים כלים. כן. מה ההפך של התפתחות? נסיגה. למה אתה לא אומר כשהקופים נסוגים לרעה מסוימת, הם מתחילים להמציא כלים? מי החליט שזה שהם מפתחים כלים זה נקרא התפתחות? אולי זה הידרדרות? אפשר לבדוק את... אם אתה לוקח קוף, ואתה לוקח נגיד דג, ואתה מניח שהקוף התפתח מהדג, בתהליך אבולוציוני. התפתח, אולי הידרדר. שנייה. אולי נסוג. יכול להיות. למה אתה מגדיר את זה כהתפתחות? יש לי שאלה, יש לי שאלה, שאלה. אם אני לוקח נייר ואני שורף אותו, אני אגדיר מה זה התפתחות. האפר התפתח. אני אגדיר מה זה התפתחות. אוקיי? מערכת שהיא יותר מורכבת, יש לה יותר פונקציות, רמת הסיבוכיות שלה יותר גבוהה, היא מערכת יותר מפותחת. עכשיו, שים לב שאני לא שם פה טוב ורע. אני לא אומר שהקוף יותר טוב מהדג, או שהוא יותר רע מהדג. אני לא שם את זה... מה? אבל אתה זוכר את זה. זאת אומרת, התפתח. זאת אומרת, על הקוף שהוא התפתח, אתה מתכוון גם בטוב. אני לא חושב שזה דבר טוב או דבר רע, אז מצדי תקרא לזה נסיגה. לכן, רואה בכיוון A, לכן, יותר מדויק, כדי לשמור על ניטרליות, להגיד, כשהקוף משתנה לרמת מורכבות נוספת, בעינינו, אז הוא מפתח כלים. להגיד התפתח זה משתנה לרמת מורכבות יותר גבוהה. המילה מתפתח מוסיפה קונוטציה של אנחנו המפותחים. סליחה, לא נורך אולי היא מוסיפה קונוטציה, זה כבר עניין אסוציאטיבי. אצל אלה שהתפתחו מהקופים, זה משהו. לא, זה עניין אסוציאטיבי, אוקיי? אם אנחנו אומרים שמשהו יותר מפותח הוא יותר טוב, אוקיי? זה דרך אגב אפילו לא נכון מבחינת... יכולת שרידה, לא שהשרידה גם היא איזושהי פונקציה טובה. ככל שאתה פחות מפותח, אתה שורד יותר. לא, ממש לא. תבדוק את זה. יש אלמנטים שתלויים, מה אתה קורא שורד. למשל מיטוכונדריה. שורד פירושו שאי אפשר להשמיד אותך. רגע, אתם בורחים מהנושא, איפה? מה יותר קל להשמיד היום? את כל בני האדם כדור הארץ ואת כל הג'וקים. לא ברחנו בשום נושא. טוב, חברים. עכשיו, בואו נסכם. מה שאנחנו מסכמים... ושכל אחד בראש לא יש לו תיאוריות על כל מיני נושאים, מכאן ועד הודעה חדשה, אוקיי, ולא בכך שמשנות משהו, אבל אם אתה מחפש תיאוריות, אז בוא תחפש תיאוריות שהן בטוח נכונות, ולא בגלל ששקר כלשהו. זה אחד דוגמה. נגיד, יכול נגיד להיות בן אדם שיש לו איזה רצון. אז שואלים אותו, למה אתה רוצה את זה? אז כמו שהוא מביא לי תיאוריה, ריכוז, כמו שהוא מביא לי תיאוריה, פעם הייתי איזה חיידק וזה וזה, אז אני שואל מישהו, למה אתה רוצה את זה? כי פעם אמא שלי אמרה לי, מה זה קשור בכלל שאמא שלך אמרה לך? זה קשור בדיוק כמו שפעם היית חיידק. למה עכשיו אתה רוצה את זה? מה אכפת לי מה אמא שלך אמרה לך פעם? תביא לי תשובה שהיא נכונה להיום בתאריך הזה, בלי קשר למה שהיה פעם. כאילו, אם זה נראה לא קשור שפעם היית חיידק, גם זה לא קשור שפעם בבית ספר אמרו לך. מה זה קשור בכלל? כן, אבל פעם בבית ספר אמרו לי, ואז מה הם אמרו לך את זה פעם? זה מחייב אותך כרגע לרצות את זה? לא. אז מה, אז איך זה ענה לשאלה למה אתה רוצה את זה? לא ענה לשאלה. יש איזושהי תשובה, כשאתה שואל למה האוטו לא מניע, אז או שאין מצבר, או שהקרבורטור סתום, כן? או שאין דלק, ובסוף תפתח את המכסה מנוע ותסתכל, ואתה תראה שזה אחד מהדברים האלה. אולי תראה גם שאין מנוע. מה? אולי גם תראה שאין מנוע. לא, אני אומר שאם יש, בסדר, יש אין סוף אפשרויות. מה אתה בא לומר בזה? אני בא לומר בזה שכשאתה שואל בן אדם למה הוא רוצה משהו, אוקיי? אז יש כן איזו תשובה של מכניקה, אתה תרים אותו מכסה מנוע, ואתה תדע מספיק טוב איך עובד המנוע, אז אתה תמצא שם את הסיגנל.
לא בח... זה, גם אם אתה תמצא את הסיגנל, אתה לא יודע למה הוא רוצה את זה. א' כל, כי אתה לא יודע למה הסיגנל הזה קיים. ב' כל, כי אתה לא יודע שבגלל הסיגנל הוא רוצה את זה. זה איך אתה מגדיר את המילה למה. יפה. אז אם אנחנו... למה אני אומר מא' לב' בגלל זה שהתחלתי באבולוציה ולא אמרתי לא רוצה את זה. אבל אם המילה למה נתונה לפרשנות, אז זה לא... לא, נתונה להגדרה, לא לפרשנות. אם תגדיר אותה בצורה מסוימת... להגדרה. לא, אם הגדרת את זה, איך משהו עובר ממצב א' למצב ב', אוקיי? הוא עבר ממצב א' למצב ב', אני יודע, או תהליך דטרמיניסטי, או תהליך דטרמיניסטי. האמת האמיתית היא שאתה גם לא יודע איך הוא עבר ממצב א' למצב ב'. אתה יודע שלפני מצב א', לא, אתה יודע שכרגע אתה זוכר שקודם היה מצב ב', במצב א', אבל אתה יודע שזה מה שגרם לו לנוע, או שאתה יודע שלפניו היה את המצב הזה? תראה, כשאנחנו מדברים על מערכת... אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי מה אמרת, אבל אתה כל הזמן מנסה לברוח מגבולות המערכת, אוקיי? אני לא מנסה לברוח מגבולות המערכת, אני מנסה לדחוף אותך למקום אחר. להגיד לך שהמערכת הזאת היא לא מערכת מחויבת. והמשמעות של מה שאני בא לומר זה... אני רוצה להגיד לך דבר הפוך. אני רוצה להגיד לך שכשמסתכלים על מערכת, או כשאני מסתכל על מערכת, אני אומר בסדר, אני יכול להסתכל על מערכת בצורה שלך. כשאני מסתכל על מחשב... בצורה שלי, מה זאת אומרת? תראה, כשאני מסתכל על מחשב, אני יכול להגיד שהוא אוסף של פוטונים, אלקטרונים, אנטי חומר, חור שחור, או לא יודע מה. כשאתה מסתכל על כל דבר, אתה יכול להגיד. ואני יכול להגיד את זה על כל דבר בדיוק. ואני יכול להגיד שהוא מערכת שיש בסדר מסוים, למרות שיש, אתה יודע כמה תהליכים קוונטיים קורים במחשב בכל מיקרו שנייה? מיליארדים. זה לא משפיע על תהליך הניבוי שלי של איך מתנהג המחשב. אתה מבין מה אני מתכוון? זה לא משפיע, אתה לא יודע. אם אני מתעלם שנייה, רגע. אם אני מתעלם שנייה מכל הדברים שמחוץ לגבות המערכת, למשל תהליכים קוונטיים שקורים במחשב, ואני מסתכל עליו בתור מערכת החל מרמה התא האטומים או האלקטרונים או לא משנה מה, אז אני יכול לעשות ניבויים לגבי המערכת הזאת. זה רמה שונה של הסתכלות על המערכת. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. תהייתי? שנייה. אני אתחל. עכשיו, כל מה שאני עוד משפט אחד, כל מה שאני אומר, אני רוצה להסתכל על בן אדם באותה צורה. אנחנו עוד לא לגמרי שמה, אבל אנחנו בדרך לשמה. אותי, מה שאותי מעניין, שזה מעניין, וזה גם מעניין למה זה מעניין, מעניין האם זה מעניין, אוקיי? למה זה מעניין אותך? כן, כן. אבל בכל זאת, מה שמעניין זה מתי יבוא היום שטיפוסים שלא מתעניינים באבולוציה, התחילו להתעניין באבולוציה. מתי הם התחילו להבין שהאבולוציה זה רק צורה שמבטאת רעיונות מסוימים. תיאוריית האבולוציה, באתי מחיידק, לא באתי מחיידק, יש בזה שכל שמלובש מאחורי התפיסה הזאת, זה הכל. כי יש אנשים שכשאני מדבר איתך, מה שאני מדבר איתך, אומרים, מה זה קשור אליי? אני בכלל לא, אני בכלל אין את בעיית האבולוציה בראש. אבל בן אדם לא קולט שיש לו בעיה, יש לו טירוף אחר בראש. לאו דווקא אבולוציה, או שכל אחר בראש, אפשר לא טירוף, שכל. לכל אחד יש איזשהו שכל. בסדר, אני אומר, לא, יש אנשים כאילו שהם חווים ברגע שמדברים על אבולוציה, אז הם כאילו חייבים, עזוב, מה זה קשור אליי, מה זה מעניין אותי, מה זה זה. יש כאלה אפילו כאילו אומרים, עזוב, אני בכלל מעדיף לעשות משהו אחר. הם מתוכנתים ככה או ככה או ככה. ויש כאלה שאומרים שהם פשוט מתוכנתים. אם היית מדבר איתי לפני 10 שנים, גם הייתי אומר לך מה אבולוציה קשורה אליי. אבל זה יותר דבר מסביר.